לפני 75 שנה נולדה מדינת ישראל, ואיתה גם רפואה כחול לבן. 8 עשורים לאחר מכן, אנחנו במרכז הרפואי סורסקי גאים להוביל רפואה ישראלית פורצת דרך. באיכילוב חדשנות היא טבע שני, אנחנו תמיד מחפשים את הדבר הבא. אנחנו עושים היום, אבל כבר חושבים איך נעשה את זה אחרת מחר. ביום יום של מרכז רפואי כל כך הומה, לפעמים קשה לראות את התמונה השלמה. אבל אצלנו, העתיד כבר מאוד נוכח. באיכילוב חדשנות לא שייכת רק לצוות הרפואי. היא זורמת בדם של כולנו, באוויר ובכל מקום. החדשנות שלנו גם לא נעצרת ברפואה ובטכנולוגיה. חוויית המטופלים ושיפור השירות הן מטרות לא פחות משמעותיות. אנחנו לא מפחדים להיות ראשונים, אפילו להפך, אין שינוי שאנחנו לא מעזים לחולל. בימים האחרונים יש כתבות בכלי תקשורת גדולים בכל העולם, ובהם גם בניו יורק טיימס ובבי-בי-סי, שבעצם מספרים על יוזמה של בית החולים איכילוב. אנחנו פועלים שונה, אבל מתנהגים שווה. כל מי שנכנס אלינו מקבל את הטוב ביותר. הכתובת שלנו היא ויצמן 6 תל אביב, אבל אנחנו לא באמת יודעים גבולות. 8 עשורים אחרי שיצאנו לדרך, אנחנו עדיין סקרנים, רעבים ונחושים לחולל שינוי לטובה בחייהם של אנשים בכל העולם. אף אחד לא באמת יודע מה עומד לקרות ב-75 השנים הבאות, אבל אנחנו יודעים בוודאות דבר אחד, אנחנו נוביל לשם.